היי! היי! אני דן זרמן. Get ready. אני יוגב. אני ארז. ואנחנו משחקים ב... Affordable Space Adventures. זה משחק... זה משחק Wii U, אינדי, מוזר, שאנשים ממש אוהבים. לא שיחקתי בו, שיחקתי בו די קצת, וכל הקטע שזה... אנחנו משחקים שלושתנו ביחד, כל אחד חלק אחר, וזה יהיה מוזר. אני הסיינס אופיסר. לא, אני הסיינס אופיסר. תביא את השלט הזה. לא. אני לא יודע איך משחקים עם זה. הוא ילמד אותנו לאט לאט, בלי לחץ, בלי לחץ יוגב, הכל בסדר, הכל בסדר. מאז שהוא עבר להוד השרון, הוא כאילו... רגיל לסיון חיים אחר, רגיל לסיון חיים של הוד השרון. אני אספר מה קורה בסרטון מעבר שהפסדתי. ארז אמר, יוגב קח את השלט השחור. הדבר הבא שקרה זה שעידן זרק עליי את השלט הלבן. טוב, תמשיך. כן, מה שקרה זה ש... חללית, קנינו חללית קטנה שנוסעה בתוך חללית גדולה לאיזה כוכב אחר, ואמרו הכל בטוח, אין שום סיכוי שיקרה משהו, ואז החללית הגדולה התרסקה. אוקיי. וכל אחד, לכל אחד מאיתנו יהיה כנראה תפקיד. אנחנו משחקים ווי, לא? כן, בדיוק ככה. לכל אחד יהיה תפקיד משלו ב... הרפתקה. איוש החללית הקטנה שהיא אוטומטית. ממש לודינס. אוקיי, כי מה שקורה זה על... גם פה רואים בוט, כאילו על המסך שלי רואים בוט כזה של מערכת דוס. אוקיי. אני מראה את זה למצלמה. כי כל הקטע במשחק הזה, שזה משחק Wii U, שבאמת פה עושים דברים שונים מעל מסך הטלוויזיה. מה יקרה אם אני אלחץ על A? אתה יכול לנסות? A method for this. זה אני? אני הסיינס אופיסר? נראה לי, אוקיי. אז אתה צריך to aim עם זה שבננצ'ה, כאילו. מה? לא, עם הבננצ'ק, יש לך כזה סטיק. אבל אין לי שום... הנה, בסדר, עכשיו. מה? תסובב אותו. לסובב את מה? אוקיי, תנסה אתה, עידן, אולי זה אתה. לא, כתב... אוקיי, אני צריך להפעיל את זה, עכשיו. הנה, אוקיי, מה לעשות? פשוט תסובב אותו קצת, שהוא ידע ש... יבין שהבנת איך לשחק. עכשיו הוא, בזמן הזה הוא מתקן עוד רכיב מהספינה, שזה כנראה עידן. נביגייטור. אז אתה צריך to steer with left. אוקיי? רגע, הוא מתקן. הנה, עכשיו אתה יכול לזוז, left. אוי ואבוי לנו. יש, אוקיי. עכשיו תתחילו לטייל. עכשיו הם צריכים לשתף פעולה כי... אני ממש שמח שקיבלתי את התפקיד של הפנס. תודה, עידן. אתה הפנס, ועידן הוא ה... הנה, תראו כמה חשוב התפקיד שלי. ואני בינתיים כאילו פשוט יכול לחבוט. אם יוגב מעצבן אותי, לא רוצה שאלו. היי! אין מה לעשות. אני לא צריך כאילו שהפנס של יוגב תכלס. היי. אוקיי. טוב, פשוט תטייל עד שתמצא את ה... עד שהתחילו פאזלים. מה תטייל קצת עד מה תתחילו פאזלים? אם אני אלחץ על A... אולי... זה self-destruct. זה החללית הגדולה שהתפוצצה. היי, מה זה האש הזה? היי, מה... לא נראה לי שכדאי להתראות. מה זה הקרקע הזו? או מי גאד. טוב, בשביל להסתכל על הקרקע. בוא נחפש שם דברים. הנה, למטה. למטה. למטה? כן, למעלה יש ברקים. אז מה? רגע, אני לא מבין, ארז הוא הקריין? מה... אני בטח יהיה תפקיד עוד מעט. כרגע הוא הקריין. שיפתחו עוד אפשרויות עם הספינה. אתה לא תראה לאן אנחנו טסים. לא, די, יוגב. תראה, בגללך נפלה אבן. זאת הייתה אבן חשובה, ואתה צריך להעיר, כאילו... רואים שיתוף הפעולה פה. עברנו. Yeah, teamwork. אז תתאם את הדברים האלה מראש. מדהים. עם איזה יד עושים את זה. אי אפשר. אך. כן. אוקיי, אוקיי. טימוורק. אני יכול בידיים. בידיים. לא, אני צריך להסתכל קדימה. תסתכל קדימה. אני יודע לאן טס. יופי. עכשיו תסתכל לאן שהוא. אוקיי. כל פעם שנוגעים... אני חושב שהמסקנה מפה זה שאם אתם יוצאים לטיסה, אל תעשו את זה עם יוגב. או אם... לא, אתה רואה בקושי שאתה לא מסתכל, אך, אהו! מה, אוקיי, אז הערתי את האבנים שנפלו עליך. נו כן, אני צריך לדעת מתי הן באות, ואז אני... הן מאוד מסוכנות, כמו שאתה רואה. כן.
הן מזיזות אותך כשאת... מה זה היה? לא יודע, אם אתה... נתקעת בתקרה. אם היית מסתכל קדימה, יוגב... אני לוחץ על כל הכפתורים. גם אני. הם לא עושים שום דבר. אתה רוצה להתחלף? לא. כרגע יש לו יותר אקשן. אז לאט לאט, כאילו, ככל שנעבור עוד מסכים, אז יהיו עוד אופציות, עוד מערכות שאי אפשר להפעיל, כמו אשטרי או תקפפות, וגם יהיו כל היחידות כאלה שצריך לפתור, שהן בעיקר למצוא את הכפתור שפותח את הדלת, או לדרדר את זה. רגע, רגע, אני עובד על בדיחה. רגע. אוי, עובד על בדיחה, לא לברקים. אני לא... הוא עוזז לבד עכשיו, נניח. אין, לא, הפעלתי את עידן במקום את יוגב. לא, יש לו טוסטר. איך הוא ידע עכשיו לאן ללכת? איך הוא שם? מה זה? מה, אבל היה פה משהו. אם ארז לא היה מפיל אותי. כן, יופי ארז. רגע, אתה יכול לכבות לו את הניווט? כן. מה התפקיד שלך? לכבות את המשחק? אני לא מבין את ה... לא, עוד מעט אני בטח אוכל להפעיל כל מיני דברים. או, הנה אנחנו. הנה, עכשיו, the fuel trust, עכשיו יש לי fuel trust system, שאני יכול לקבוע את המהירות. עידן, תתכונן. אוקיי. אוקיי, אוקיי, עכשיו אני... ועכשיו אתה עולה באש. אתה יכול לעשות את זה לזמן מוגבל, כאילו? יש היט פשוט, אז כאילו הוא יכול להיות במהירות הגבוהה לזמן קצר, ואז אני צריך להוריד במהירות הנמוכה, אחרת אתה עולה באש, כמו שכמעט קרה. יש שימוש לזה בשלב הסוף? אולי? כנראה שכן, כי זה משחק שלחלוטין נעשה בשביל הפלטפורמה הזאת והשלטים האלה, זה לא... תעיץ אותי טיפה, כי זה משעמם. תעיץ אותך. זה עושה אותי שמח לעשות את זה, אני לא יודע למה. איזה כיף להיות מהיר. אבל תסתכל קדימה. אני מסתכל קדימה. יופי. רגע, רגע, יש מס ג'נרייטור. יש מה? רגע, קודם כל אני אוריד את זה שלא נמוד. יש סימן קריאה קטן. אוקיי, עכשיו אני יכול לעשות אותנו יותר קלים או יותר כבדים. עוד מעט תהיה או רוח או מים. ואז... הנה, עכשיו יש מים, ואתה לא יכול, אז אני אעשה אותם ממש כבדים, ועכשיו אתה פשוט נופל. אבל אני פשוט נופל! אוקיי, אני יכול קצת פחות כבדים. אם אני עוזב, כאילו האור קצת נחלש. כאילו, הם אומרים, טוב, שהוא לא ירגיש באמת חסר תועלת, הוא גם צריך להמשיך ללחוץ על הכפתור. לא שולט בזה כל כך. אתה לא יכול ימינה פשוט? לא. תעשה אותו קצת פחות כבד. אולי יותר כבד. לא, האמת אני חושב שפשוט אמורים כאילו... ליפול בשלב הזה, ועכשיו שאתה עולה, אתה יכול... רגע, אבל תן לי טיפה ימינה. אתה לא יכול? לא. סוטי כבד. מה עם הטרס? אוקיי. עכשיו. למעלה. רגע, רגע. זה לא כזה פשוט. הפרס מוציא בועות. אוקיי. מה קורה אם עכשיו אתה מעיץ אותי? כן, אתה גם בתוך מים, אתה אמור לא להתחמם. מוציא בועות כנראה. אוקיי, הו-הו. ויש עוד מקום בשלט כאילו לעוד טריליון... הנה, אגב, ככה זה עובד בדשבורד של החללית, אם תהיתם. כמובן. אז כאילו, זה באמת אנחנו שם. אין שם נון... כן, יש שם את זה. מה אני עושה עם זה? לאט לאט. גם רוצה לשחק. אתה משחק. אתה רוצה להתחלף? לא. מי עשה אור? בצדק, לא, כי גם צריך קורס בנביגיישן. אוקיי! אני מהיר. בטח יש כל מיני הידן קולקטים. אנחנו הולכים לעלות באש. ארז? איך לא נתקעתי? אתה עושה אותי פחות כבד או משהו? לא יודע. כבד? אתה לא כבד בכלל. מה זה? כבדות. בטח יש איזה מיליון קולקטיבלס חבויים בדברים האלה. הנה, עכשיו אתה אמור כאילו ללחוץ על הכפתור האדום. האדום?
אני אעשה לך לעבור. אוקיי, עכשיו. אז אני מתיים מספר שכאילו על השלט שלי יש עוד מקום לעוד 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 דברים שעדיין חבויים. אני הסיינס אופיסר. אוקיי, the small craft scanner system is equipped with flares. Flares can be used for marking and signaling. אתה צריך ללחוץ על ZR. מה? זה על הבננשק, הכפתור כתף הזה. הנה. אוקיי. רגע. ואז מה? תנסה ללחוץ, אתה צריך... לא, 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 עידן, תמצב אותו כאילו מול הכפתור, ואז אתה צריך לראות על הכפתור פלר. אני מאיר על... אולי אני הסיילנס? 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 אני הסיילנס. ברור, בטוח? כן, כן. אוקיי, אז תנסה... אז על הכפתור העליון יותר? מה פלר עושה? ZR זה לא... זה Z. תזוכים שאתה בכל זאת? מה? זה B, חיביתי את האור, ככה אני מחבא את האור. כיוונת את האור על זה, הנה הצלחת. צריך לכוון את האור על זה ואז ללחוץ. רגע, חכה, תמצב אותי, יופי. אולי אפשר? רגע, לא ברור איך עושה, אני כאילו... הייתי צריך להתרחק לי פה מזה, נראה לי. כן, כנראה היית, זה היה חסום כאילו, המקום שיורים ממנו. אני חושב שאני יורה עם בי. אוקיי, אולי. הוא אמר זה דאר, אני נשבע, יש את זה בווידאו. אנחנו נבדוק את הווידאו הזה אחר כך, ארז. אבל אתה תבדוק אותו. אני אשפרסם את זה לכולם. טוב, אני אנסה לראות עוד כמה פעמים, עד שאני אבין איך. כן, העניין הוא שכל גם מסך כזה נוסף עוד מנגנון שצריך להתחשב בו. Tilt control, you can tilt the gamepad into... אוקיי. עכשיו אני לא מצליח לראות. בכלל. אוקיי, נייס, עכשיו אני צריך, רגע, לעשות טילט, רגע, עידן, אל תזוז, תן לי כאילו... למה אני לא מצליח לראות? למה אנחנו עומדים למות? הנה. מה? ראית? איך זה קרה? אוקיי, רגע. אם אני לוחץ על זה, לא, אוקיי. רגע, עשית מה? אוקיי, כן, ועכשיו זה קרן לייזר. בסדר. אוקיי, מה? עד שאתה עוזב זה יורה כאילו? כן. צריך לחבר. תביאו לי מישהו לראות, בוא! אני מראה מה קורה פה, כי קורה פה. אני רע בהם. מסע חיבור של מודם ישן. נקסט. הם נראים לי עיונים. They're coming right for us. אני רע בהם. אוקיי, צריך למצוא כאלה. אוקיי. רגע, למה אני לא ממריא? למה אני לא יכול לראות בהם? הנה, הנה. בטח, אתה יודע מה נראה לי? בטח כשאתה מתקדם. רגע. טוב, תראה בזה. כן, רק פלייר, זה לא... בטח כשאתה מתקדם, אז אתה צריך, אתה יכול בכל רגע להפעיל רק מערכות מסוימות. זה בטוח קורה באיזשהו שלב. בקיצור, אני חושב שהרעיון חמוד, בעיקר בשלושה שחקנים... איך זה לא חושב שמשחק בזה בבן אדם אחד? הכל פה, ואז כאילו פחות, אין את הקטע של... יש לך שני ג'ויסטיקים. כן, יש שני ג'ויסטיקים, יש כפתורי כתף, יש... אין בעיה. וכל המסך מגע הוא אותו דבר. אז זה נראה כאילו זה או משחק שיהיה קשה מדי לשחקן אחד, או שזה משחק קל מדי לשלושה שחקנים. אני חושב שזה משחק שיהיה דווקא להפך. רגע. אני אנסה את זה. אוקיי. כל הכבוד, תודה. רציתי לראות מה קורה, עכשיו אנחנו יודעים. זה היה שיעור חשוב. רגע, יש... אוקיי, הגעתי פה, אוקיי, צריך להדליק את המנוע. רגע, אני לא יכול לחזור להתאבד שוב? חכה. יש שם לי... לך למעלה וימינה. יפה. וואו. יו, גפסי, טוב. אוקיי, יש נראה לי עוד... הנה, יש פה את זה. אני רוצה לדחוף את זה למטה, לא יודע. אתה צריך יותר כבד? לא, זו הייתה טעות. היית צריך נראה לי ללכת מתחת לקופסה. רגע, אולי אני צריך להקפיץ את זה? רגע. לא ככה. תפסיקו לזוז. זה ההפך הגמור מלהפסיק לזוז. אוקיי.
בוא נראה אם אתה יכול לעשות את זה שוב. בוא נראה מה אם אנחנו מתחילים פה למטה. מה יש פה? יש פה עוד כפתור. לחץ עליו. רגע. נראה שמנוגע בו זה גם מספיק. לא. הוא ביטל, לא. אוקיי. אוקיי, אבל הקופסה עדיין שם. הקופסה שזרקת שם. אוקיי, אוקיי, כנראה הוא צריך להקפיץ מהקופסה הזאת. כן, עכשיו אני יכול לעשות את זה איתה, רק תפסיקו לעשות. אז כן, אז I did good. נייס. וואו. נכון שהוא זוכר את הכפתורים שלחצנו. רגע, אז מה קורה בבריכה הזאת שם? תחזור רגע לזה עם הלייזרים שמקודם המקום הראשון שנהרגנו? לא, זה... לא קרה כלום, הוא רק צריך להקפיץ על זה. כן, זה כולה לעבוד עליך שאתה... זה לא בריכה, כחול זה מקפיץ. זה לא בריכה, כן. מזה למדנו שהכחול מקפיץ. זה חמוד. כן, וזה נראה לי פשוט ממשיך, וכל פעם זה מוסיף עוד אלמנטים. אני לא יודע אם זה יעלה לפני או אחרי Battlefield Hardline, אבל I'm having more fun ב-10 דקות של המשחק הזה, מש קרה ב-25 דקות. אני חושב שזה גם, זה מה שאמרו על המשחק הזה, שהוא כזה מפתיע לטובה, בייחוד כי הוא באמת עושה את מה שהווי יו, מה שנינטנדו טענו שהווי יו יעשה. רגע, רגע, רגע. מה? גם לי יש A. לא, הוא לא עובד. בוז. אני אנסה לראות. וכמובן שהפאזלים נהיים יותר ויותר. אני תדיג את האור לחזרה, יוגב. תפסיק להשתתות. אני. אוקיי, אוקיי, אני אגיד לך, יש לך. מה קרה? זה גם התאבט לי עכשיו. What the fuck? אני נגעתי במשהו. תפעיל אותם מערכות. לא, זה ממש התאבט לי כל המסך, לא ראיתי שום דבר. יש לזה סנסור. This can be used to detect the sensor range of a known entry. אתה צריך ZL. כן, שמענו על ה-ZL. To activate sensor. Aim at the artifact to scan it. אתה יכול אבל להעלות אותנו למעלה? כי אני לא יכול לעשות כלום משם. אוקיי. הנה. אוקיי. אוקיי, עכשיו ZL, הנה. עכשיו, לא, תשאיר את זה עד שזה יסיים מסוים. רגע, קודם כל, זה הקרוב. לא. לא לגעת בזה, עידן. אני לא זז. אני לא זז. לא עושה לי בכלל. לא. אתה צריך לעבור ביניהם. אני בכלל לא זזתי. אז מי לא הולך למעלה? לא אני. מה? אוקיי, אתה צריך לעבור בין שניהם. אתה לא עדיין שאתה זז למעלה? לא. אבל... תעבור בין אלה עכשיו. בדיוק, אני יכול להראות לך... בין העיגולים. בדיוק. הנה, בדיוק. הוא מראה לך מה הטווח שלו. רגע, רגע. זה נראה כמו dead end. לא, לא, לא. פקה. לא! אוקיי. אתה רואה שאני מייצר לך את העיגולים האלה? אוקיי, אני קצת בלחץ. אוקיי, נראה לי שהאור רק מפריע לך. אתה רוצה שאני אעשה אותך יותר כבד? רגע, רגע. אני לא יודע למה אני זזתי פה כל הזמן. כי הוא לא יציב. אוקיי, ארז מזיז את השם. לא, אני עושה טילט, זה לא כזה. אל תעשה לי טילט אתה עכשיו. כן, אמרתי. וואי, לא, לא, זה כל כך עצוב. רגע, לוקח לי זמן גם עד שאני יכול... למדנו שבא עכשיו... רגע, אבל אתה יכול ללכת שמאלה. אתה רוצה שאני אעשה אותך קצת יותר כבד? לא, נכון. עשיתי אותך קצת יותר כבד עכשיו, אז אולי אתה תהיה יותר יציב. אתה יותר יציב? אני... חכה. לא, בסדר, כל אלה סרקת כבר. אז אני יודע מה הרדיס שלהם. זה האור מפריע לך? לא. אתה רוצה שאני אעשה אותך קצת יותר איטי? לא, אל תעשה שום דבר. רגע, חכה. לא, גם זה סרקת, עכשיו זה הבעיה. תעלה אותי קצת למעלה. אוקיי. רגע. לא, קרוב מדי. לא, זה לא דווקא. אבל היו שם כאלה שלא כאילו הגענו דרכה, מעניין מהם. לא, לא, כולם חסס, כולם... זה היה מסלול מאוד סקריפטד. ממש כמו Battlefield Hardline. זה היה המשחק ב-Battlefield Hardline. משחק מסדרון. האמת היא שזה מזכיר לי את אורי. אוקיי. למה? עוד מסך? אנחנו ממש כאילו... אני... כן, כן. אנחנו לא סובלים. כן, גם עשינו פחות מ-20 דקות, רגע. אוקיי, עכשיו אני צריך לעשות לך כבד, נכון? רגע, אני אראה פה טיל. רגע, output meters, the meters lets you monitor your sound, heat and... אוקיי, what the hell? מה לעשות? תעשו אותי קל יותר. אני עושה מסיבת טבע בינתיים. היי, מה זה פה? רגע. תוריד אותנו, זה רק יוגב, לדעתי. אני שואל רק בכיוון של ימינה ושמאלה. קדמת. לא, כבד יותר. אני יודע. זה היה הסרט סיום של סטאר וורס עכשיו.
אוקיי, עכשיו גם קיבלתי מוניטורים שמראו מה, כמה קול אנחנו עושים, מה ההיט שלנו וכמה חשמל. רגע, והכל כאילו נמדד מהקול האמיתי או מהקול בגן? עכשיו ההיט עולה נניח. סמול קראפט, רגע, קיבלנו סטאבלייז, קיבלנו מייצב. אוקיי. זה היה... זה היה חסר. אוקיי, אז אני אשים אותו... אוקיי, עכשיו המייצב עושה קול. רגע, לא. מבזבז לנו הרבה חשמל. מכאן לא. מה זה אומר שהוא מבזבז לנו הרבה... אם אנחנו מבזבזים יותר מדי חשמל, אז זה מתפוצץ. אז עכשיו אני צריך לאזן בין כמה קל וכבד, כי גם זה תופס חשמל. כאן אני לא יכול לעזור. אז תגיד לי אם אתה רוצה שאני... אני יכול לעשות לך יותר יציב, אבל זה לזמן מוגבל. תכבה את האור, תכבה את האור. אתה יכול... אני... אוקיי. תכבה את האור, תכבה הכל שלי. רק לייף סופורט. אוקיי, רגע, אני מוריד לך רגע את היציבות. בסדר. בשביל שירד, אוקיי, אם תמשיך. אוקיי. יש לנו קצת זמן עם זה, אבל נוריד בינתיים. זה אחלה משחק. אני אעלה את היציבות. וואו. אתה רוצה שאני אעשה טילט? רגע, הנה, אני אעשה טילט. טוב. יוגב, תירה. יוגב? תפית אותי. תפית האור. לא את האור. אוקיי. אוקיי. אוקיי, רגע. אולי תחזור. אפשר. מה, היציבות מחובה? מס גופות. לא, היציבות סבבה. אנחנו לא נשרף? לא, ממה, אנחנו הולכים להישרף, אני מוריד לך את היציבות. אוקיי. בסדר, הנה רגוע, הכל בסדר. בוא נה, הכל מגניב. כן, אז לקח קצת זמן להתחמם, אבל... להתחמם? לקח את זה קצת, אין, סליחה. כן, כי נהיה יותר דברים לשים לב אליהם. בקיצור, אני חושב שזה... לי מוזר שאני עדיין רק כאילו... פונס, כאילו... לכם עושים מלא קונטרולס ולי עדיין לא נוסף כלום. זה מוזר. אני קצת גורם להרגיש כאילו טיפה רע עם עצמי. מה השעה? נעשה עוד איזה 5 דקות ואז... נעשה עוד מסך. כמעט על כל משחק וויו שאנחנו בוחנים, אני אומר כאילו אם יש לכם וויו תקנו אותו כי אין לכם הרבה אופציות. כן, אבל... אם יש לכם וויו ועוד שני חברים שרוצים לבוא לשחק איתכם, כי נראה לי שלבד הייתי משתעמם שחק. כן, אני לא... לבד סיימתי כמה מסכים, אפשר בטח לדלג על זה. למרות שהסרטים גם מאוד חמודים, זה נכון. כן, אבל אני רוצה לשחק. כן. מה שיפה זה שרואים את הפרצוף שלך גם בפייסקאם וגם בהשתקפות של הווי יו, אינספשן. נו, אלגה, זה לא הזמן עכשיו החתולה תסתיר לנו את המסך, כי זה מה שהיא אוהבת לעשות. בסדר, מה זה ששום את הסיינס? אתגר נוסף. אתה יכול לראות עליה פלאר. היא רוצה לראות בפלייסטיישן, זה די חמוד. ומה שיפה זה שלא רואים אותה באף מצלמה, אז... רגע, הנה זה בא. אוקיי, היה בדיוק. I've been just talking. כי חשבתי שיוכלו לחשוב שאנחנו ממציאים את החתול. אוקיי, ארז לא משתף יותר פלט פייסר. אוקיי, שלום אלגה. היא באמת עדיין לא השוואה לי, יוגב היום, פשוט. אוקיי, אלגה, לא להפריע, לא להפריע לי. אוקיי, רגע, מה עושים? לא יודע, אני מתאים טס ישר. אוקיי, אני יורה על קירות. זה נראה כאילו בינתיים פשוט. פשוט מדי, אז בטח הולך לקרות משהו נורא. כמו אורי, כל המים הולכים... לא, זוז משם, הוא הולך לראות בנו. אוקיי, תקשיב. מסגרת אדומה זה לא טוב. לא, תבין. חכה, לא, זוז משם, זוז משם. תבין, הוא לא יורה בנו. הוא רק כשהוא מגלה אותך, הוא עולה למעלה. תנסה עם הסקאנר הזה? עשיתי, זה עשה את ה... זה מגלה את הטווח שלו. אולי אני אנסה לעשות לו פלר. רגע, אולי זה סאונד. שנייה. למה יש לי היט? אפשר להוריד את הסאונד שאנחנו עושים כאילו? למה אני כאילו מבזבז מלא דברים? לא, מילואים זה טוב. מילואים זה לא בזבוז, מילואים זה חשוב. לא, יש... אתה לא יכול לזוז בך עכשיו, אני חייב... אוקיי, עכשיו אני יכול לזוז. רגע, תראה, יש עוד עיגול בתוך העיגול הכחול, עיגול צהוב כזה. לא, אני חושב שהוא אומר לי עכשיו את הגבולות של כמה אנחנו צריכים לעשות, אז תזוז עכשיו. לאט לאט וזה יהיה בסדר. אנחנו בלי סאונד כאילו? אנחנו, סאונד זה בסדר, אנחנו צריכים לא להיות עם היט ולא להיות עם אלקטריסיטי. כאילו, לטוס על מינימום. אם אני רבו. לא, בסדר. אתה יכול, עכשיו אפשר להפעיל את הכל. תפעיל את זה כי אני מקושי טס. אחרי שכבר עברנו אותו זה בסדר. אוקיי. זה גם מראה לי פשוט, מה שלא שמתי לב זה שמראה לי את הגבולות. אוקיי. רגע. יש פה כפתור. איפה? פה מימין למטה. תראה את האובייקטים. אפשר גם להגיע עליו פשוט. כן, תעשה להם סקן.
על מה? יש עוד למעלה כאלה. וואו. אוקיי, מפה אתה לא עובר. רמז, רמז. אני ליברה. מה הגבולות? רגע, אתה לא יכול עוד פעם להיות בשקט כזה? רגע, אוקיי, הוא אומר לי, אסור עכשיו היט. אבל יש מצב... אני צריך יציבות. שנייה, רגע, רגע. אתה מושך אותי על הלייזרים הרצחניים, אס. מה אני מושך? לא יודע, אני נמשך אותם. הלא! מעניין למה. ראיתם את העירייה היפה שעשיתי קודם? קיוויתי שזה ימשוך אותם. עשיתי אותך קצת יותר כבד עכשיו. לא, אבל משהו, ההיט זה ממש משתגע. לא, עזוב, עזוב, המשקל פחות מפריע לי, אני רוצה יציבות. אוקיי, עכשיו אנחנו בהיט טוב, אז בוא נוריד סטאבלייזר אחד ויציבות. תוריד את הפרס. למה יש סימן קריאה מעלה? כן, אתה יכול לחבוט אותי. אתה לא משנה כלום. אין לי נגעים. אוקיי. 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 ומדי פעם אני גם צריך כאילו לייצב את ה... לשנות את הטילט. נביגטור זה אני. עידה. אוקיי, the Smallcraft electric engine is the convenient and fun engine preferred by many space travelers. It comes with a range of subsystems to cater to... קיצר, אתה יכול לעשות משהו עם לפט, אבל זה מה שאתה עושה, לא? Tap electric engine... אוקיי, זה פשוט מנוע אחר עכשיו. אוקיי. אתה מרגיש שואל? אוקיי, אז אני... רגע, אז אני אעביר מהמנוע דלת שאנחנו עכשיו למנוע האלקטרוני. ועכשיו... אין שום... רגע, רגע. מה עם זה? רגע, קודם היה שן שחור. האמת שתראו, יש לא, לו לא, כאילו... לא, לא, הוא לא ייתן לנו, הוא בסדר, זה היה צריך פשוט לרדת. הבנתי, הבנתי. הקטע עם... זה מנוע אלקטרוני עכשיו, נכון? כן, כן, אז הוא מייצר יותר חשמל, אבל פחות כנראה חום. לא, לא רק זה, גם תראה, הוא לא... הוא לא עוצר. נייס. אז לא, אבל לצד שני. אל תעצור לצד השני. רגע. רגע, וכאילו, וככה שהוא טס, שנייה, ועכשיו שאני טס, הוא מעצר, הוא משפיע על הכמות רעש שהוא מייצר, כאילו? הוא משפיע בעיקר על החשמל. ועכשיו הוא, יש משהו דלוק? כן. עכשיו אין שום דבר דלוק. אוקיי, אוקיי, אז בואו לדעתי נעבור לפיול עכשיו שוב, בשביל לפחות קצת לשלוט. רגע, אני בינתיים... למרות שגם בא, מה היה שום דבר? לא, אבל נראה, אם אתה מרחף, לא טס, אלא משתמש בכוח האינרציה. רגע, בואו נראה מה צריך. הוא לא רוצה אלקטריסיטי, אז אנחנו צריכים בפיול, והוא לא רוצה היט. אבל עדיין אנחנו מבזבזים חשמל על משהו. סקאנר לא מוריד אותו, הוא מוריד אותו בטיפה. סטאבילייזר לוקח לנו. אוקיי, עכשיו אתה ממש לא סטייבל. והיט... אבל הם לא רואים אותנו. לא! רגע, רגע, אוקיי, לאט לאט בסדר. בסדר. אז עכשיו זה יותר עבודה שלי של להבין מה אני צריך להוריד וכמה. בקיצור, זה די נחמד. כן, זה די נכון. אנחנו עושים עוד מסך? מסעוד אחד וזהו. אחרון. זה מה שאמרנו לפני האחרון. הזמני טעינה האלה קצת מרגיזים. לא, אבל זאת אומרת, זמן לדבר על המשחק וללטף את הרגע. זה נכון. ולראות שהמסכי טעינה חוברים על עצמם. ולסכם באיזה יד עושים כיף בפעם הבאה. אני לא... זהו, כל מסך שעברנו עכשיו, היה לי אינסטינקט לתת לך, כי אפילו ניסיתי. אני חייב לראות זה בווידאו. הפעלתי אותך, יבא. Log and help available. The log is a record of what happened in your own. בסדר. אין למי אכפת. זה... זה... לא! לא! וואו! וואו. אהלן לימבו. זה לא לימבו עד שאתה לא צריך לטפס על הגופות של עצמך בשביל... רגע, בוא נתקרב ואז נראה אם מזהיר אותי. לפני משהו. סיום. בוא, הלכנו בבקר. לא, לא! אוקיי, היט. רגע, רגע, אז נעבור לאלקטריק אנג'ן. אוקיי, עכשיו אתה יכול לעבור אותו. רגע, אוקיי, אתה יכול לעבור גם. אתם לא רוצים לתת לי לסמן לכם את הגבולות? נראה שכאילו לא, אבל נראה שכאילו שמונה שאתה... זה גם? כולם זה היט? בינתיים זה היט. נראה שכל עוד זאת המצורים, בטח אתה יכול ללמוד את היצורים לגמרי, כאילו, ואז הוא צריך... בפי זה יש לוג ו... ואז הוא צריך את יוגב בכלל. אנחנו עדיין בהיט. לא, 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 לא! זה השתנה מאוחר מדי. לא, זה לא הרג אותנו, אגב. אוקיי. אוקיי, רגע, אז עכשיו אנחנו על סאונד. סאונד, רגע, אל תזוז, אל תזוז, אל תזוז. בסדר, אנחנו מחוץ לטווח. לא, אבל אנחנו נופלים עכשיו קצת. חיבית אותי?
רגע, אוקיי, אתה צריך להיות בסדר אם תהיה... רגע, לא, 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 אני לא מבין פשוט את ה... תפסיק להגיד לי, אתה צריך להיות בסדר, ואז לשלוח אותי אל מוטי. לא, אנחנו מתחלקים! אוקיי, בסדר, נתקנו שם. זה הכל בגלל שחיבית את הפנס. תזוז קצת, שמתי לך הרבה פחות טראסט, אבל עכשיו הסאונד נשאר בגבולות הטובים, אז אם נעבור לאט לאט, זה יעבוד. היוש. ממש אפשר ללטף אותו. נגעתי בו. אוקיי! אוקיי. אף אחד לא רוצה פנס? פנס? קח פנס. אז טוב, אז נגיד שזה affordable space adventures. כן, זה affordable, זה אולי איזה 20 דולר כזה. אז שזה די affordable. אם אתם רוצים לראות את הסרטונים שלנו, אז תיכנסו ל-www.gamepad.co.il ויש שם פוסטים וקישורים לערוץ יוטיוב שלנו. ואנחנו... תקועים? מה, כן, אנחנו קצת תקועים, אבל אנחנו באמת תקועים, כי אנחנו הולכים לסגור את זה עכשיו בעצם, אולי משהו... יש פה למטה. אוקיי, אנחנו לא תקועים. ויש לנו המון, כל יום שני סרטון לצפלי חדש. תעשו אותו כבד. אין לי נגעים. כל יום שני יש לנו סרטון לצפלי חדש, ולא כבד, להפך. מה? הפוך. לא, זה במנוע החשמל, זה אנטי-גרביטי. לא, תשים במנוע השני, תהפוך אותו לכבד. כן, אנחנו... עוד דוד, מור משקל. אוקיי, פחות משקל. לא, זה גם משקל וגם טראסט. אז בלי טראסט, לא צריך, פשוט תן לרדת. אולי אנחנו לא אמורים לרדת שם? נראה לי שכן, אוקיי, אפשר... שאני אהיה סופר כבד ובלי פראסט בכלל. אוקיי, אבל אז זה לא עושה כלום. אה. אתה לא יכול עכשיו למטה, אז צריך גם טראסט קצת. אוקיי, למטה, לא? אני לא מצליח. כן, אז יש לנו כל יום שני סרטוני לצפלי חדשים, ויש לנו... אוקיי, ואנחנו מעלים פודקאסט פעם בשבועיים, וארז הולך לשרוף אותנו עכשיו. כן, כן, הנה, ראיתי הכל. וזה היה affordable space adventures, אוקיי, אבל כדאי שאני אטוס בכל זאת קדימה. אם אתם רוצים לראות, דברתי כבר את הכתובת הזאת, אתם לא צריך להגיד שום דבר. מקווים שנהנתם, לנו זה היה יותר כיף מכל מיני דברים אחרים שהקלטנו לאחרונה. ארז, אני רוצה... מה? לזוז, להיות מסוגל לזוז קדימה. למה אתה לא יכול? לא יודע. אוקיי. בקיצור, תודה, והמשך צפייה בעיניים. ביי ביי!